בכ"ד בחשוון לפני שנה נפטרה אביבה סבג, רעייתי ואם ילדינו. והיום אנחנו, איציק ואני, ואחר כך יבוא שאר המשפחה, לקיים את המצווה. ונפרדים שוב מאביבה שכל כך חסרה לנו. אני אקריא פרק בתהילים, יותר נכון, אני מכיר את זה בעל פה, לכבודה. אז תהילים כ"ד. מי יעלה בהר אדוני ומי יקום במקום קודשו, נקי כפיים ובר לבב, אשר לא נשא לשווא נפשי ולא נשבע למרמה. זו דמותה של ממי אביבה שלנו, ככה אנחנו חושבים. שיר למעלות. אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי. עזרי מעם אדוני עשה שמיים וארץ. אל יתן למות רגליך, אל ינום שומרך, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. יהיה שומרך אדוני צילך על ידי ימיניך, יומם השמש לא יכבה וירח בלילה. אדוני ישמרך מכל רע, ישמור את נפשך, אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. אמן. אמן. ועל הקבר כתוב, אני מזכיר, אחרי שעשינו אירוע למאמי גדול ומפואר לפני חודש, ב-11 חודש, היום אנחנו באים באופן אישי. אשתי, אמנו, אחותנו, סבתנו וסבתא רבא היקרה ואהובה, אביבה סבג, בת פרח אדוני ז"ל. מחלוצות הנגב, אצילותך, טוהר אהבתך, צניעותך מאירים את דרכנו לעד. נחשוב טוב, יהיה טוב, הכל לטובה. דרכיה, דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. נפטרה בנ"פ כ"ד בחשוון תשפ"ד, זה היום, בשנת 93 לחייה, וחיה מ-1931 עד 2023, תהיה נשמתה צרורה בצרור החיים. אמן. אמן.